זהו, אנחנו הגענו לערב פסח. זהו. מי שזכה עדיין להישאר בחיים, הצליח לעבור את הטרור של הניקיונות. יהודה. לא פשוט, לא פשוט. כמה דבר, כמה חוכמה צריך. פיה פתחה בחוכמה ותורת חסד על לשונה, אישה חכמה. במקום לצעוק על הבעל, תעזור כבר יא פרזית. פיה פתחה בחוכמה. דברי בחוכמה ותורת חסד. אתה רוצה לעשות חסד בעלי? אני מה זה אעריך את החסד שאתה תעשה איתנו. ותורת חסד על לשונה. אבל זה לא פשוט, לא קל לדבר, לא קל, כשיש לך שבעה ילדים, ולחץ, ופסח, זה לא קל, לא קל, שבת מתקרבת, לא פשוט בקיצור, ועמך כולם צדיקים, עם ישראל כגודל הלחץ, כך גודל הצדקות, זה רק מראה כמה אכפת לה מהחג, כמה החג הזה בברידים שלה. אז במקום לצעוק על הגברת, יאללה גמת! תגיד לה, אשרייך, וואו, וואו. קמו בניה ויאשרוה בעלה ויהללה. מה? מה יש? רבות בנות עשו חיל, ואת עם הצעקות שלך, עלית על כולנה, זה מראה כמה יראת שמיים, כמה באמת אלה שמדברות בעלי היקר, אולי תעזור לי. אז כנראה שלא כזה בוער להחג, אבל אצלך, אנחנו רואים שהחג נכנס לך לעצמות. אשרייך ואשרי חלקך. כולה מצא. היום אנחנו רוצים לדבר קצת על כיוון חדש, כיוון חדש, מי זה פרעו? איפה פרעו נמצא בדורנו? מי זה הפרעו הזה שאנחנו רוצים השנה לכוון, לצאת ממצרים? היה פרעו שעבד אותנו שעבוד מאוד קשה. מי זה? מי זה הפרעו? היום אין פרעו. ואילו לא גאל הקדוש ברוך הוא את אבותינו ממצרים, הרי אנו ובננו ובני בננו משעובדים היינו לפרעו במצרים. מי זה הפרעו הזה שאם השם לא יציל אותנו ממנו, אנחנו נשאר בידיים שלו? מי זה? איפה הוא? מה הוא? כנגד ארבעה בנים דיברה תורה. אחד חכם. אחד רשע. אחד תם. ואחד שאינו יודע לשאול. לא הבנתי איך יצא לאותו אבא ארבע בנים, כל אחד עולם אחר לגמרי. בדרך כלל, בסדר, לפעמים קורה שאחד יוצא ככה עם זווית כלשהי. אבל כולם קיבלו אותו חינוך, אותו אבא, כולם אותו פס ייצור. פה אתה רואה אבא, אבא, אחד. בן אחד חכם. למד בפונוביז. הבן השני, בוא נה, חזר בשאלה. כותבי, רשע. השלישי יצא אהבל לגמרי. תם. והרביעי לא יודע, תגיד לי, מה קרה לרביעי לא יודע לשאול? מה קרה לו? מה יש לו? אולי בגלל שהוא הבן זקונים? מה קרה שם אצל הרביעי שהוא לא יודע לשאול? בקיצור, איך יוצא באותה משפחה ארבעה בנים,
כל אחד עולם אחר לגמרי, אין קשר בין אחד לשני. זהו. הבן איש חי אומר, פרעו, המילה פרעו, יש לה כמה צירופים וזיווגי מידות העליונות. פרעו, אותיות העורף. יש פיקוד העורף, יש קשה עורף, ויש העורף. פרעו זה העורף. מי זה העורף? בספרים מובא שפרעו זה אותיות פרע. זה גם מובא בספרים הקדושים. עוד דבר שכתוב בספרים הקדושים, פרעו אותיות העפר. עפר. כי עפר אתה ואל עפר תשוב. יהודה! אז יש לנו עפר, העפר. יש לנו העורף. יש לנו פרע. ויש לנו פרעו. בואנה, ארבעה חבר'ה במילה אחת. תקשיב. מה זה? מה כתוב כאן? רבותיי, כתוב כאן סוד ענק. זה, אבל מבט חדש. זה פרעו. זה פרעו מודרני, נקרא. זה לא פרעו שהכרנו אותו עד היום. הוא התקדם. מאז הוא כבר התקדם. הוא הבין שהוא לא יכול להישאר במצרים של פעם עם הפירמידות. יש פרעו חדש. מי זה הפרעו הזה? העורף נמצא פה מאחורה. איפה שאנחנו מניחים קשר של תפילין. יש לאדם שלוש מוחות. הימני, השמאלי, מקדימה, והמוח האחורי שנקרא המוח הזוכר, העורף. העורף זה המוח שעוצר בתוכו את כל העבר שלך, את כל מה שהיה מאחור, את כל מה שהיה לך פעם מאחורה. יש טעות שהעולם חושב. אתה שואל בן אדם, בן כמה אתה היום? אני בן 60. אני בן 60. תגיד לי, אתה זוכר כשהיית ילד? כשהיית בן 5? כן, אבל זה היסטוריה, זה היה פעם היינו, מה אני אגיד לך? כשהיינו ילדים, כשהיינו בחורים, איך היינו אוכלים אבטיח, שתהיה בריא. זאת אומרת, אנשים חושבים שאם הוא היום בן 64, אז איפה נמצא גיל 5? היית פעם בגיל 5. איפה הגיל 5 הזה נמצא? זה מת. הייתי פעם בגיל 5, אבל מה? היום אני לא בן 5. היום אני בן 65. תגיד לי, אתה זוכר כשהיית בגיל 10? כן, שתהיה בריא. אני זוכר את השנים האלה, זה היה שנים מאוד קשות. היה לי קשה בלימודים, קשה בחברה, אבל תשמע, זה היה פעם. היום, ברוך השם, אני במקום אחר לגמרי. שייך להיסטוריה. אז איפה הילד הזה בן העשר? מת. הוא מת. רבותיי, אומר רב אושר, טעות. כשאתה בגיל 65, אתה לא רק בן 65. אתה בן שנה ובן שנתיים, ויש לך בית, אתה בן 3. הכל קיים בך, צבור, חי, נושם, בעורף. זה נקרא הלוז. זאת העצם שנשארת חיה
ומתקיימת וממנה יקומו בתחיית המתים. שם נמצא המוקד של כל החיים שלך. לוח זמנים. לוח זמנים של גיל שנה, שנתיים, שלוש, ארבע, הכל קיים, חי, נושם, כן. הכל חי, קיים ונושם ובועט. אתה יכול לראות בן אדם בגיל 65. גיל 65. פתאום הוא נזכר לך, מתחיל לזכר בעבר. אתה יודע, כשהייתי ילד, הייתה לי סבתא. מתחיל לספר לך על הסבתא שלו. ומתחיל לבכות. איזה סבתא הייתה. יו, איך היא אהבה, איזה נשיקות. כמה סוכריות הייתה. באלו, באיזה גיל זה היה? באיזה גיל? היא נפטרה כשהייתי בן שבע. מה אתה אומר? אז למה אתה בוכה? לא יודע, זה עלה לי. זה צף לי. מה זה עלה לי? מאיפה זה עלה לך? מאיפה זה צף לך? מה, אתה עונייה? זה צף לי. התשובה היא כן. הכל בפנים. בפנים, בתת מודע. אתה חושב. חושב שזה מת. מה, תראה, זה כאן לבן. אני לא ילד, אדוני, אני לא ילד. אתה כן ילד. יש בך את כל המנעד, את כל הגילאים. מגיל אפס ועד עצם היום הזה שאתה חי בו ונושם. כשאתה בא לליל הסדר, מגיעים איתך גיל ה-65, אבל גם הילד שבך מגיע, בין החמש ובין העשר, גם הנער שבך, עם כל שטויות הנערות שבו, גם מגיע. אומר את זה רב אהרון מקרלין. נער הייתי, גם זקנתי, ולא ראיתי צדיק נעזב. זאת אומרת, גם כשזקנתי, עדיין נער הייתי. נשאר בי, קיים בי, הנער הזה. הנער הזה הוא לא יצור פסיבי, לא, הוא ביג בוס, הוא מנהל אותנו. הוא שולט, הוא המלך. נדמה לך שאתה בן 65 ושהשכל של 65 מוביל אותך. אני ממש מצטער, אבל זה ממש לא נכון. הילד, הנער, העבר מנהל את ההווה שלנו. העבר. המוח הזוכר. המוח האחורי. שם הקשר של התפילין. שם צריך לעשות את הכישורים. שם, משם משתלשלים שני החוטים של התפילין שיורדים עד בפנים, עד הלב, עד לתוך המעיים, לכליות. מי שמכיר תפילין של ראש, החוטים שמשתלשלים, ההשפעה שיורדת, לא יורד מפה שני חוטים, לא! שני החוטים יורדים מהקשר מפה, זה תופס פה את המושכות. מי שעושה לך דיו! מושכות. בתפילין. מי עושה, מי מוש, מי זה? מפה זה יוצא. הילד, שתהיה בריא. לכן אתה יכול לראות בחור. שבגיל 9. גיל 9. אמא שלו הייתה שולפת אותו מהמיטה עם מכות. ממש. ומכות, אני מדבר אתכם, לא מכות, זה פשוט מעיפים אותו מהמיטה.
ועד היום, עד היום, אשתו אומרת לו, תקום להתפלל, שחרית, תקום להתפלל, מניין, מניין, אתה אברך, אתה אברך, לא מתאים לך, אתה יושב לומד בכולל, שלוש סדרים, הילדים שלנו בישיבות, תקום להתפלל, נו, זה לא יפה, הוא לא מסוגל. למה? טראומה מהילדות. הילד שבו פיתח אנטיות בעקבות השתלטנות הזאת, הרודנות שהאימא התייחסה אליו בזמני הקימה לתפילת שחרית, קום כבר! תפילה, קריאת שמע, חמור! אז יואו, הצעקות היומיומיות האלה, מי ברא את התפילת שחרית הזאת? מי, מי? שאו עיניכם וראו, מי ברא אלה? מי? הבן אדם פיתח אנטיות לקימה לתפילת שחרית. מנחה הוא מתפלל, הכל. שחרית יש לו בעיה. ואשתו, בוא נע, תעברך, תעברך. לא... את צודקת, את צודקת! שבת אין לו בעיה. כי בשבת, שבת לא, לא עשו לו את זה. עם שבת דווקא הוא כן מצליח ללכת לבית כנסת, אבל בימות החול יש לו בעיה. הוא לא יודע אפילו להסביר למה, אני אסביר לכם. זה לא הוא, הילד, שבתוכו מנהל אותו. יש כאלה שבגיל ילדות, בגיל ילדות, צחקו עליו, שיש לו צבע עור שחום של תימני. בכיתה היו צוחקים עליו. תימני שחור, צבע של חמור. בניגון צריך לעשות את זה. בניגון. נכנס לו, נכנס לילד הזה, רגשי נחיתות. אמא צוחקים על האמא. אמא צוחק. אז הוא היה בטוח שכשהוא התחתן, הוא חיפש בכוונה מישהי בהירה. למה? שזה יטשטש בתמונות כשהם יצטלמו באולם, בחתונה, שזה יטשטש, הוא לא ידע שזה יוצא מעבר חצייה. בדיוק הפוך. אבל הוא חשב שאם הוא יהיה כל הזמן לידע בהיר וזה, זה יטשטש. והוא לא ידע שהוא הביא לו את המכה לבית. פעם אחת אשתו העירה לו. כבר בן 30. אשתו אמרה לו, תגיד לי, לא מספיק שיש לך כזה צבע מכוער, גם את ההתנהגות שלך אתה לא משפר? יואו. היא לא קלטה. הבן אדם התפרק. נפגע. עזבי אותי. אם ככה את מדברת אליי, אני לא רוצה יותר איתך. קש, מה אמרתי לך? מה כבר אמרתי? והיא לא ידעה שהיא נוגעת עכשיו בנקודה רגישה. יואו, יואו, אש, אש, אש. מה קרה? יש אצלו ילד שבגיל 7 החברים בכיתה צחקו על הצבע עור שלו. הוא נכון, הוא בן 30. נכון, נכון, נכון. אז מה? אז מה? אז מה? אבל הילד בן 7 מדמם, פצוע, פצוע. יש פה ילד פצוע. איפה הוא? בפנים, בקשר של התפילין, בלוז, עם החוטים. זה יורד עד למטה, זה חודר עד לבפנים של הבפנים של המעיים. וזה מנהל אותי. הבן אדם נפגע, לא מוחל, לא סולח. על הכל אני סולח לך, חוץ מזה, היא לא מבינה. את גם לא תביני. עד שאת תרדי לתוך נבחי הנפש ותביני שיש שם ילד קטן פגוע ופצוע והוא מנהל אותנו. כל אחד ואחד יש בתוכו את זיכרונות הילדות. למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך. מה זה יציאת מצרים? מיצרים. יש מיצרים. מי
עושה לנו מיצרים. מי מכניס אותך? מי מגביל אותך? מי? מי? אתם יודעים שאני, יש לי חלומות מפה עד השמיים, להפיץ את דרך הבעל שם טוב לכל עם ישראל. כל פעם שאני בא לעשות צעד, צעד כלשהו, פתאום יש בתוכי איזה קול, די, עזוב, זה לא ילך. די, עזוב, אין סיכוי. מי זה? מי זה דיבר? מי זה דיבר? מי היה שם? ואז אני, כל האוויר יורד. מי פינצ'ר אותי? הילד. שמעתם מה שהוא אמר? אומר היצר. הוא צודק. אומר רב אושר, היצר הרע זה אתה. היצר הרע זה אתה. אתה היצר הרע. הילד שבך. הוא היצר, הוא הצר, הוא המיצר, הוא המיצרים שלך. יציאת מצרים זה היכולת לצאת משליטתו של הילד שבתוכי. יש לו פה רע. לא באשמתו, לא חס. חבר'ה, לא לחשוב שיש לי משהו נגד הילד שבי. הוא לא אשם. הוא לא אשם. ככה גידלו אותו. זה מה שדחפו לו. זה מה שהכניסו לו. כך הוא גדל. בתור ילד לא הייתה לי בחירה. אבל יש לו פרע. הוא מקטין אותי. הוא משפיל אותי. אני יכול לקבל טלפון. קיבלתי טלפון מאיזה אמא. אמא התקשרה להתייעץ איתי על החג. איפה לעשות את החג. אז... וואי, סליחה רב שאני מפריעה, אני יכולה לשאול שאלה? אמרתי לה, כן, תשאלי, אבל את לא מפריעה. תשאלי, בלי לה, את לא, זה לא מפריע. אז היא אמרת לי, הרב, באמת סליחה. אמרתי לך שזה לא מפריע, את יכולה לשאול. סליחה, אבל איפה אנחנו יכולים, איפה כדאי שנעשה את החג? מצד אחד קשה לנו להרח, מצד שני, הבת שלי רוצה שנבוא אליה, אבל השאלה אם כדאי שניסע כולנו אליה או שנתפצל. ועניתי למה שעניתי. תודה רבה שהרב עונה לי, וסליחה שיפרע. די! אני, סליחה שאני מפריעה, סליחה שיפרעתי, אני מפריעה, מופרעת. יואו! לא יפרעת, אני אומר לה, זה בסדר, את יכולה לשאול. סליחה על ההפרעה. די! מה זה? מי, למה את חושבת שאת כל הזמן מפריעה? התשובה היא, בתור ילדה, אני אגלה לכם, לא שאלתי, לא חקרתי, אבל בתור ילדה שכשהיא נכתה נכנסת למטבח, כל פעם, בשביל לראות את אמא שלה עושה עוגות וקובנות, זלביות, געודפי, כל מה שהייתה עושה שמה. אז תצאי מפה, את מפריעה לי. אמא, אבל אני רק רוצה לראות, אני לא... תצאי מפה, את מפריעה לי. נגמר. עוד פעם, עוד פעם, עוד הפעם, בוף, נכנס, את מפריעה. רגשי נחיתות. אני, איפה שאני אנסה להיכנס, תמיד ילווה אותה, תלווה אותה, אותה ילדה, כשאת נכנסת לשבת חתן, נכנסת לאולם, בת מצווה, אירוסין, שבע ברכות, הפרשת חלה, דעי לך, שאת מפריעה. ואז אתם תראו אותה נכנסת לאירוע, ולא מתיישבת. עד שלא ייגשו אליה. בואי תשבי. למה את עומד? תשבי. תפסי, מה? לא, לא נעים. די, נו, תפסיקי להתבייש. כנסי, את מוזמנת. כנס, מה יש? מה יש? יש לה בפנים מיצרים. פה רע. יש בתוכה פה. שאומר לה, את מפריעה, את מפריעה, פה רע, פה, יש מישהו שמדבר שם בפנים, בתוכי, שהוא מוציא כל הזמן על, עליי, לא על אחרים, עליי, עליי, רע. אתה מפריע, אתה לא אהוב, אתה
אתה לא רצוי. כל מה שדחפו לך בילדות. רוב העולם בכלל לא זוכרים מה היה להם בילדות. שמתי היסטוריה. ואני באמת לא אומר לחפור בילדות, לא. לא. התורה אומרת לא לחזור לארץ מצרים, לא. אבל זה קופץ לך על אוטומט, בלי שתרצה. מה שקופץ לך, את זה תזהה, את זה תתפוס. את זה תתפוס. וואו. פרעו, הילד שבך, המלך, הוא השולט. לפרעו שבך יש פה רע, והוא נמצא לך בעורף, אותיות העורף, אומר הבן איש חי, הוא נמצא, הפרעו נמצא לך פה. מה זאת אומרת? באמת מגרד לי פה? מה התכוונת? מגרד, אה? מה התכוונת שהוא בעורף? במוח הזוכר שלך. עם קשה עורף. מה זה עם קשה עורף? אומרים המפרשים, עם שכל הזמן מתקשה להתנתק מהעבר ולהתחבר להווה. הם היו רגילים שם במצרים להללו עובדי עבודה זרה, עכשיו הביאו להם אמונה, הם עם כשעורף, הם מתקשים להתנתק מהעורף, מהעבר. העבר ממשיך לנהל אותם. כנגד ארבעה בנים דיברה התורה. כל הלילה זה עיקר מצוותו, והגדת לבינך, והגדת לבין, לבין, לבינך. טררם, טררם, יהזלי. והגדת לבינך, והגדת לבינך. איזה בינך? מוישי? חיימקה? מנדי? מי זה בנך? מי זה? שהוא? פה, פה. הגעת לבנך, פגרק. הבן שבך. קודם כל דבר איתו, דבר איתו לפני כל הבנים שאתה רואה בחוץ. יש אחד בפנים בתוכך שמשגע אותך. הוא מלחיץ אותך. הוא מטרטר אותך, הוא מפחיד אותך, הוא שואג בך, הוא. ואם זה מישהי, אם זה אישה, אז זה והיא שעמדה. זה היא. זה הילדה שבתוכך משגעת אותך. וואי וואי וואי. הלילה אתה רוצה לצאת לחירות? אין שום בעיה. יציאה לחירות זה על ידי והגדת לבנך. טפל בו, אתה תצא לחירות, כי הוא המיצרים שלך, הוא. עם כל המילים, עם כל מה שדחפו לך. הרב, לכן הביא שם דלה אבותינו. אבותה ילד שבגיל ילדות, שמע מההורים שלו, מהמחנכים שלו, ממך לא יצא כלום. או יש גרסה, מה יצא ממך, מה? יש כל מיני גרסאות, בלדי, שמי, תלוי. תלוי מה דחפו לך. זה ינהל אותו. אתה תראה אותו גם כשהוא בעבודה, הוא יחפש להיות הפועל הכי פשוט. פונים אליו, יש לי קרוב משפחה. הציעו לו, בזמנו היה מקררים אוסקר, נכון? זה היה כזה דבר? אמקור. מהעורף. הציעו לו להיות מנכ״ל אמקור? לא, עזבו אותי, אני... תשאירו אותי פה. אני קצת מנקה את השולחן, קצת מסדר.
אבל אתה רואה שהמנהל מרוצה מהיושר שלך, אמינות, זמנים, אתה ישר כמו, רוצים אותך, בוא תהיה של, באמקור, חברת אמקור. לא. נשאר עד היום פועל פשוט, לא התקדם בחיים שלו, יכול להיות סגן המנהל. וואי, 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 וואי. תגידו לי, מה קרה? למה? תתקדם, למה לא? מזכורת פי כמה? עבודה יותר נקייה, פחות שטיפות, פחות טיטויים, יותר מנהל, ישר, אוהבים אותך, מערכה. לא, לא, תשאירו, אני אוהב את הפשטות הזאת. זה לא פשטות ולא נעליים. הבן אדם, לעת זקנתו, אמר לי, לא, היה לי ביטחון. למה? אבל דוד, למה? דוד, מה קרה לך? מה יחס? ישיר. אמין, זמנים, סדר, מדבר יפה, חוכמת חיים. המנהל פנה אליו, לא הוא ביקש עלה, המנהל פונה אליו. אומר לי, בינינו, לא האמנתי שאני אצליח. הייתי בטוח שאני אקשל, אז אמרתי, תשאיר אותי פה על בטוח מאשר למעלה ועם סימן שאלה. אמרתי לו, דוד, למה שלא תצליח? מה? לא יודע, אני... יש לי משהו בפנים שאומר לי שאני לא אצליח. איזה אמונה שאני... אמונה. מה זה אמונה שאני לא אצליח? מה זה? מה יצא ממך? רבותיי, לטפל בילד. יציאת מצרים, ליל הסדר. כולם מתמקדים, כולם העיניים שלהם החוצה. העיניים צריכים להיות פנימה. פנימה, פנימה. אומרים חז"ל, כנגד ארבעה בנים דיברה תורה. כשאתה מטפל בבן שלך, שבך, דע לך, אח יקר, יש בך ארבעה סוגים שנמצאים לך בנפש, שחדרו לך בילדות. אחד, חכם. קודם כל אתה צריך לדעת שיש גם דברים טובים שההורים השרישו בך בילדות. לא רק דברים רעים, לא! אבא שלי שיחיה כל יום, כל יום. היה בא מהעבודה, מאכיל אותנו ארוחת ערב, מטטה ושוטף את הבית, דירת ארבעה חדרים, יום, יום. אני רואה את אבא שלי, מגיד ילד. אבא שוטף את הבית, יום, טיטוי ושטיפה. אם עוד הייתה בחוץ עובדת, הייתה חוזרת רק בשמונה בערב, אבל אני חוזר לפניה, כל יום. אין לישון בלי מקלחת. חפיפה יומית. חדר. ניקיון וסדר לבית. את הערך של זה, את החשיבות. ניקיון גופני. יום יום. אין ללכת ללימודים בלי סנדוויץ' עם חביתה לפני הלימודים שאתה אוכל. חוץ מהסנדוויץ' שאתה תיקח ללימודים. מפה לא יוצאים בלי לאכול פת שחרית. וואו, סנדוויץ' על הבוקר, לשמור את הבריאות. המון דברים טובים קיבלנו מההורים שלנו. לא לזלזל. הילד שבך, אתה שואל אנשים, תגיד לי, איך זה שאתה ככה קם כל בוקר מוקדם? זה היה מילדות, שתהיה בריא. אבא שלי היה מעיר אותנו בבוקר מוקדם, תענוג, היינו קמים כולנו, 5, 6, כבר היינו על הרגליים. הרגל, הרגל ילדות, הנה, זה אחד חכם, וחובה לשמור, ידידי, זה החכם הזה, הבן החכם שבך, תשמור עליו, אל תזלזל. אל תזלזל, הכניסו לך גם דברים טובים, נשמה.
ואת הדברים הטובים נא לא למחוק, נא לא לזלזל. יש בך פרטים מאוד חיוביים. וואו. אני זוכר שבתור ילד, כשהייתי קורא את השישי, אז הייתי אומר, בקריאה, בתורה, לא הייתי אומר רש. הייתי אומר כמו כל הילדים, רש. אבא שלי בא אליי, בוא מותק, בוא נשמע איך אתה אומר, תגיד. ויה מרמשה. אמר לי, מה אמרת? ויומר. תגיד ויומר. לא ויתר לי. המון אומרים רע. את הרש הם אומרים רע. אבא שלי לא ויתר על הרש הזאת. היום, כשאני קם שליח ציבור, אסלי, בזכות הדקדוק הזה, היום רוב העולם לא עושה את הרש, עושים את הרע, ואני קיבלתי מאבא שלי גם את הרש הזאת. וואו, זה כמה רמות מעל אצלנו בעדה, זה נקרא פסחה. דיוק! כי ג' לא דגושה אומרים רע. רע. ג' לא דגושה. ואם אתה גם תרש תגיד רע, אז מה ההבדל בין ג' לא דגושה לרש? זה רע וזה רע. בוא מותק, בוא. רע. לא ויתר לי עד שאמרתי את זה. ואמר לי, ככה סבא אומר, ככה אבא שלך אומר, וככה אתה תגיד. נגמר. עד היום אני לא מצליח להשתחרר מזה. זה מלווה אותי בכל שיחה. בזכות אבא שלי. קיבלת גם דברים טובים, דקדוק. שימת לב לפרטים. זה קניינים לנצח, זה שלך, זה שלך. זה אחד חכם. נא לשמור, זה הבן הראשון. נא לתת לו את המקום, את הכבוד. נא לתת כבוד להורים. רבותיי, ליל הסדר מגיע. אני לא יודע איך זה אצלכם, אבל ליל הסדר זה זמן שנמצאים שם שלושה דורות, בדרך כלל. הסבא, האבא, הילדים של הסבא והנכדים. יש כאלה אפילו ארבעה דורות. חמולה כבר. 70 חבר'ה. 80 חבר'ה. אבל הסבא רבא, הסבא, ראש המשפחה נמצא. ואז כולם מגיעים ללילה. וואו, כולם, כל הילדים מחכים לשיר. מה נשתנה בלילה הזה? והיא שעמדה והיא... כולם מחכים לשירים. הלו, הלו, שכחת את העיקר, הלו, הלו, שכחת את העיקר. מה העיקר? אבא שלך, הסבא. ליל הסדר, צריך לזכור שכולו בנוי על מורשת אבות, והגעת לבנך. האבא מעביר את השושלת, את כל הסיפור, איך נהיינו לעם, זה הלילה שבו האבות מספרים לבנים. אז צריך שיהיה לך אבא! צריך שיהיה פה אבא! בלי אבא, מאיפה יהיה בן? בתור נכד, אני רואה את אבא שלי, מסתכל על סבא יהודה, איך סבא יהודה עושה את הקידוש בליל הסדר. אני זוכר
איך אבא היה יושב לידו כמו ילד, ומסתכל עליו בהמה ויראה, ושומע את הקידוש, ואחר כך כולם שותים באסבה. ראיתי את סבא יהודה מעביר לאבא שלי, ואחר כך את אבא שלי מעביר לי, והיום אני מעביר את זה לילדים שלי, והם מעבירים לנכדים שלי. אתה ראית איך שזה עבר מהסבא, סבא יהודה, לאבא שלך, מאבא אליך, אתה לבן והבן לנ... שלשלת הדורות, וואי, רבותיי, בלילה הזה לא לשכוח את העיקר, כבוד לאבא, כולם, לפני הקידוש, או אתם רוצים אחרי הקידוש, לא מתחילים את ליל הסדר, כל המשפחה עוברת דרך הסבא הגדול של המשפחה, נשיקה ביד, מורידים את הראש, ושלא לך לבקש ברכה מסבא, לא מתחילים, כולם, כל המשפחה עוברת דרך סבא לקבל את ברכתו. זה מעמד, רבותיי. אבל אם באים לליל הסדר, מושיבים את הסבא באיזה פינה נידחת, שמים עליו שש קריות, הוא תובע בפנים, שיהיה לך נוח. נוח בטבע. נוח. נוח. אבא, סבא, נוח לך. אם אתה צריך משהו, אל תתבייש. בסדר? דחפו אותו לאיזה פינה, שמו עליו כמה סמיכות, והעלימו אותו לכל הסדר. זהו, אפיקומן. תחפשו אותו. הוא גולת הכותרת, הסבא הזה שהביא פה את כולכם, ודוחפים אותו שמה באיזה... זה המלך הערב. זה. כולם לעבור דרכו. ואם אין סבא, אז האבא, ראש המשפחה. לא משנה מי. צריך שזה יהיה ערב שהבנים, יש אבא, יש בן, והגדת לבנך, מעבירים את המסורת מאבא לבן ומהבן לנכד. יש פה מסורת שעוברת מדור לדור. כשמגיע ליל הסדר, ואני זוכה לעשות, השם יזכה לי, יאללה, לעשות אצל אבי שיחיה. אחים שלי מבקשים ממני לעשות את הקידוש של ליל הסדר. אני לא רוצה. אני לא רוצה. מכמה סיבות? אחת הסיבות, אני מתחיל את הקידוש, אני מתחיל לבכות. מהתרגשות, אני לא יודע אפילו ממה. אבל אני אגיד לכם ממה. ככה ראיתי את הקידוש כשהייתי ילד אצל סבא שלמה. כשהיינו ילדים, היינו גם אצל סבא יהודה, אבל גם היינו אצל סבא שלמה. וכשסבא שלמה היה מרים את הקידוש של ליל הסדר ומתחיל, תרומו הבדילנו, תרומו הבדילנו מכל עם, ארס חמדו, הנחיל אותנו. דמעות, ואני רואה את סבתא שושנה, מסתכלת על סבא שלמה בוכה, ומתחילה היא לבכות. דוד מאיר, דוד יצחק, דוד משה, ממול סבא, רואים את סבא וסבתא בוכים, בוכים גם הם. אני מסתכל על אמא שלי, רואה את סבא שלמה, מתרגש בקידוש, קצת היה רועד בידיים גם, פרי הזקן, ובוכה, בוכה, לא בכי של עצבות, של התרגשות, גם הייתה בוכה, ואני בתור ילד בוכה יחד איתם, למה כולם בוכים? בוכה יחד איתם. היום כשאני סבא, אני תופס את הקידוש, אני מתחיל לבכות, מהתרגשות, כי ככה קיבלנו. ככה חווינו את החוויה הזאת בילדות,
וזאת חוויה חיובית ביותר. נא לשמור עליה. זה אחד חכם. יש בתוכך דברים מתוקים שקיבלת. נא לשמר אותם. לא לזלזל. לא להגיד, הם לא שווים כלום. זה לא נכון, זה כפיות טובה. אין כזה דבר שלא קיבלת משהו חיובי מאבא ואמא שלך. זה אחד חכם. במקביל, יש עוד שלושה. אחד רשע. לכל אחד מאיתנו יש בן בתוכו רשע. מצד שקפו עליו דברים. לא הגישו אותם אליו בצורה יפה. אם אני אראה אותך יוצאת עם החצאית הזאת, אני תולה אותך יחד איתה. החדירו לה צניעות עם איומי תליה. אני תולה אותך. צניעות שווה תליה. נו. למה הצנועה? שאבא שלי לא יתלה אותי. אחר כך אתה רואה אותה כבר נשואה, הורידה את הכיסוי ראש, הורידה לא יודע, הורידה פה, הורידה שם. מה קרה? מה יש? מה יהיה? אני לא יודע מה יהיה. הכניסו לה את הצניעות בכפייתיות כזאת. זהו, הילדה שבה אנטי שונאת את הנושא, שונאת את זה. ממש שונאת. זה עושה, זה חם לי, זה בוער לי, אני לא יכולה עם זה, זה מגרד. זה עושה לי לחץ, עושה לי עצבים. מה, למה? מה? מה הבעיה? זה יפה עלייך, כיסוי ראש. לא יכולה, אני לא יודעת להסביר. אני יודע להסביר. אחד, אני יודע. מי יודע? אני יודע. מה, מה אתה יודע? צניעות, החדירו לך את זה לא, לא טוב. בכפייה, בצעקות, לא בכיף, לא בכמה זה יפה, כמה זה מתאים לך, איך זה מכבד אותך, איך זה שומר עלייך, איך זה נותן לך גוון של אישיות מכובדת. לא, תיזהרי, זה הפעם האחרונה שאני מדבר אלייך בנושא הזה. ראי הוזהרת. וואו. אחד רשע, לכל אחד מאיתנו יש איזה משהו שהוא דווקא אנטי! אנטי! יש עוד בן בתוכנו. תם. תם? זה כל מיני הרגלים. כן? מעשן. שותה אלכוהול. תגיד לי, מה לך ולוויסקי? מה לך ולכל... מה אתה צריך את הלכלוך הזה? לא, אנחנו ככה. מגיל קטן, אבא שלי היה מוזג לנו. תגיד לי, אז אבא שלך מזג לך, אז אתה שותה אחר, אז מה, אז בגלל שהוא שתה ומזג לך, אתה צריך גם לשתות? מה יש לך מזה? אדוני, אבא שלי היה גומר בקבוק בליל שבת. אני אחריו. מה, לא רואה בזה שום בעיה? הכל בסדר. תם! לא חושב, לא בודק. כן כדאי, לא כדאי, תם! תחשוב, זה לא היית צריך ללמוד ממנו. זה לא צריך ללמוד. יש דברים שאתה היית צריך לחשוב, לא להיות תם. מה עשו, אני אעשה אחריהם. יש דברים שלא צריך ללמוד. גם זה, יש לנו דברים שאנחנו אפילו ככה ראינו, עושים את זה,
כל מיני הנהגות משונות, הנהגות בלי שכל, בלי טעם, בלי ריח. יש כאלה גם כן שהאבא היה מדבר לאמא בזלזול. האבא היה לא מדבר יפה לאמא. אצלנו ככה מדברים לאישה. למה? למה אתה מדבר ככה לאשתך? ככה אצלנו מדברים. זה טעם. תגיד לי, אתה נורמלי? אז אתה נורמלי? תתקדם, תתקדם, אחי, תתקדם. פעם אולי דיברו ככה, אבל למה אתה היום בשנות האלפיים? היום לא מדבר... מי מדבר ככה? מה, אשתך זה שפחה? ואחד שאינו יודע לשאול. מה זאת אומרת לא יודע לשאול? תחשוב, תחשוב, תשאל שאלות, תחשוב, תפתח את השכל. שאלת חכם חצי תשובה. למה אתה לא שואל שאלות? תשובה. הוא לא שואל שאלות, אין לו ביטחון. אני זוכר את עצמי בתור ילד בכיתה, לא פותח את הפה. לא היה לי ביטחון. לא היה לי ביטחון לשאול, לא היה לי ביטחון לענות, לא היה לי. לא קיבלתי ביטחון, היו מרביצים לי חברים בכיתה. הייתי בא הביתה בוכה, אבא הרביצו לי, אבא הרביצו לי. אדוני, תתמודד, הוא אמר לי, תתמודד, תתמודד, די. כמה אתה יכול לבכות, תתמודד. תגן על עצמך. אבל למה הם הרביצו לי? די, נו, כמה אתה בוחר? תתמודד! הוא היה אומר לי כל הזמן, תתמודד, תתמודד. תילחם על החיים שלך. לא היה לי אומץ. עד שפעם אחת. פעם אחת. דודה שלי קנתה לי מחק. היא נסעה לחוץ לארץ ללונדון. וקנתה לי מתנה. קנתה לכל הנכדים. הדודה, דודה תמר, קנתה לנו מחק, לי קנתה מחק מלונדון. זה מחק כזה מיוחד, כזה גדול, יפה. שכבות, שכבות, צבעים, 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 כל צבעי הקשת היה שם. ממש מלונדון, אני מדבר איתכם לפני 45 שנה, כיתה א', כיתה א'. ואני הילד שחוטף מכות בכיתה. קנתה לי את המחק הזה, ואני החלטתי, אוה, סוף סוף אני אבוא לכיתה, ויהיה לי משהו להשוויץ. אני שווה משהו. יש לי מחק מהדודה מלונדון. וזה היה עם ריח... ללונדון. משהו, משהו. גם ריח, גם צורה מיוחדת. משהו מיוחד מרובע, מלבן כזה, עווה. שכבות, שכבות, צבעי הקשת, אין. לאף אחד בכיתה לא היה כזה מחק. זה מחק לכל החיים. זה גודל, עובי כזה. רבותיי, מחק, מה אני אגיד לכם? חיכיתי להפסקה. בשביל שאני אוכל להוציא אותו. ושופוני. קצת, קצת צומי, קצת יחס, קצת, קצת להרגיש שאני במרכז. זה שישב לידי, בכיתה, זה היה בחור שהיה מפרק אותי מכות. ואין לי ביטחון לא לבכות למחנך שיציל אותי ממנו, כלום. היה לי עיפרון, תביא את העיפרון. אני מביא לו את העיפרון שלי. פאק, שם ביס. תביא את המחברת שלך. אמרו, למה? תביא, אמרתי לך. היה לוקח את המחברת שלי, שם ביס. אוכל. אוכל, אוכל לי מחברת. לא את כל המחברת, אוכל איזה דף, חצי דף. אוכל! הייתי מוציא את הסנדוויץ' של האוכל. מה יש לך ב... תביא נראה. שם ביס. ואם אני אפתח את הפה, אם אני אפתח את הפה, נגמר. היה נותן לי מכות, ואני בוכה, בוכה, בוכה. הגיעה ההפסקה.
אני מתכנן להוציא את המחק מלונדון. אז אני אומר לו, וואו, תשמע, יש לי משהו בתיק, שזה משהו ממש מיוחד, אבל אני לא רוצה להוציא אותו, כי אני מפחד שאתה תאכל לי את זה. מה זה? זה משהו מיוחד, אני לא רוצה להגיד. תוציא כבר! אמרתי לו, ואתה מבטיח לי שאתה לא תאכל? אני רוצה עכשיו לעבור עם זה בכיתה, להראות לכולם אחד אחד בהפסקה, כולל המחנך. תשמע, יש לי משהו מיוחד שאין לאף אחד פה. יש לי מחק מלונדון עם צבעים, עם ריח. אין כזה דבר, זה מלונדון. אני אומר לו, אתה מבטיח לי שאתה לא תאכל את זה? כן. אז נתתי לו הראשון שיראה את המחק, באמת, וואו, בואנה, תקשיב, איזה מחק, וואו. בואנה, איזה ריח, יש לזה ריח טוב. תפס את המחק ושם ביס. ילד בכיתה א', חסר ביטחון, ילד קפות, ילד קפות. היו מקפקפים, הילד הכי חלש בכיתה, חסר ביטחון, אבא מרביצים לי, תפסתי את המחק של דודה תמר. היום הראשון שהבאתי אותו, היום הראשון. לא נהניתי! אתמול קיבלתי אותו בערב, אתמול. היום אני בא להשוויץ איתו, תן לי להשוויץ, אחר כך תאכל. לא נתן לי לנשום. תבינו, ילד מסכן, בלי ביטחון, רוצה להשוויץ עם משהו, בא בן אדם, שם ביס. רבותיי, לא יודע איך זה יצא, מה יצא. פתאום יצא ממני אריה. אחרי שהוא נתן את הביס, ראיתי שהלך המחק, אני לא יכול להשוויץ עם מחק עם ביס. אין, הלך המחק. תפסתי את הבחורצ'י כזה. פרקתי אותו מכות. מחקתי אותו. הפכתי אותו למחק מארץ ישראל. בלי ריח בכלל. בלי צבעים. גמרתי עליו והוא היה נחשב לאחד החזקים של הכיתה. ופתאום כל הכיתה, וואו. האפרוח ניצח את האריה? ואז הגיע החזק של הכיתה. בואנה, למה אתה חושב שמי אתה? ואני עוד בשיא העצבים. תיזהר ממני! אופה, אתה מאיים עליי? תפסתי גם את חזק הכיתה, פרקתי גם אותו, השקפתי את שניהם אחד ליד השני. שני לוחות הברית. מאז נהייתי חזק הכיתה. לא יאומן. אלה שאתה חושב שהם לפלפים, הם פשוט לא מודעים לכוחות שיש בהם. אתה רק חושב שאתה איזה אפרוח. אבל כשהשם רוצה, פתאום מתגלה בתוך ילד מסכן ואומלל, פתאום מתגלה כוחות אדירים. אדירים פיזית ואדירים רוחנית ומה שאתם לא רוצים. ושאינו יודע לשאול, בתוך כל אחד מאיתנו יש את הילד שבנקודות מסוימות אין לו ביטחון. קום תדרוש, קום תהיה שליח ציבור, קום תהיה, תוציא מעצמך. לא, תגיד, יש לך משהו לשאול, יש לך משהו... לא, אני לא, אני... שאינו יודע לשאול, מסכן.
בילדות לא נתנו לו את הביטחון, וזה מוביל אותו. אומר בעל האגדה, את פתח לו. תלמד אותו, תפתח לו את זה. אבל איך? העורף, אותיות העפר. אומר הבעל שם טוב, כשאתה תיקח את נקודות החולשה שלך, ואתה תלמד מהם את הכרת אפסיותך, העפר, אבא תזכה אותי ללמוד, מכל החולשות והכישלונות והנפילות שלי, שזה אני בלעדיך. העפר, קח את כל העורף, את כל החולשות, את כל הכישלונות, את כל השאינו יודע לשאול שלך, שמלווה אותך מהילדות, ותעשה מזה תפילה להגיע מהעורף לעפר. העפר, ונפשי כעפר לכל תהיה. אומר הבעל שם טוב, כשאתה תגיע למקום הנמוך הזה, אבא, זה אני בלעדיך. אם אתה לא תציל אותי, אם אתה לא תרים אותי משם, אני אשאר שם כל ימי חיי, כי זה אנחנו בלעדיך. מה קורה אז? מגביה שפלים עד מרום. הבורא עולם יוציא אותך ממצרים. הבורא עולם יגאל אותך. אתה תזכה לליל הסדר שבחיים שלך לא ראית. כי זה לא ליל הסדר עם הילדים החיצוניים שיש לך, שהשם ישמרם ויחיים, ובוודאי שאנחנו צריכים לשים עליהם את הלב, אבל לא לשכוח שיש עוד ילד, יש עוד ילד, זה הבן החמישי. אל תשכח אותך, אתה פה, פה, בפנים, אתה. והגדת לבנך. וואו, וואו, רבותיי, לא להזניח את הילד שבתוכנו. זוהי יציאת מצרים פנימית. זוהי יציאת מצרים עם עבודת נפש. לזהות את הבן החכם שבך, את הבן הרשע שבך, את הבן התם בל שבך, את הבן השאינו יודע לשאול שבך, לזהות אותם. את הטוב תשמור, את השלילה העפר. להגיע משם להכרת שפלות, ומהשפלות הבורא עולם ירים אותך מעלה מעלה. אחי ורעי, אני רוצה לאחל לכל הקהל הקדוש פסח כשר ושמח, יציאת מצרים לחירות אמיתית, עם כל עם ישראל מתוך שמחה ובריאות, בזכות הבעל שם טוב ורב אושר, אמן כן יהי רצון.